בארבע השנים האחרונות היה לי הכבוד לשרת כראש המטה הכללי של צבא ההגנה לישראל. התחלתי את שירותי כלוחם וכמפקד בחטיבת הצנחנים. במעלה הדרך הייתה לי הזכות לשרת תחת מפקדים שהותירו את חותמם על צה"ל בחלוף השנים, וללמוד מהם מהן הדבקות במשימה והנחישות. זכיתי לשרת בצד לוחמים משכמם ומעלה, וללמוד מהם מהן רעות ואחוות לוחמים. זכיתי לפקד על חיילים רבים מטובי בנינו ובנותינו. זכיתי לצעוד כתף אל כתף עם לוחמים מסורים שאינם עימנו היום. חברים קרובים, מפקדים ופקודים שלחמו בעוז רוח ונפלו בעת שהגנו על המולדת. אני נושא עימי את זכרם עד היום, והוא ימשיך ללוות אותי בהמשך הדרך. במהלך קרוב לארבעה עשורים ראיתי כיצד צה"ל התפתח ועשה קפיצות דרך משמעותיות בכל תחום אפשרי, החל מטכנולוגיות חדשניות ומצילות חיים ועד אמל"ח מתקדם. וכל זאת תוך ששמרנו על מצפן ערכי ברור ויציב. כצבא העם, זוהי מחויבותנו להמשיך ולשמור על סביבת שירות מכבדת ושוויונית. צה"ל הוא החברה הישראלית, והחברה הישראלית היא צה"ל. המשרתים בו מגיעים מכלל הרבדים בחברה, הם נקראים למשימה, מתייצבים יחדיו ולוקחים בחלק. השירות בצה"ל הוא חובה, אך הוא גם זכות, ואנו יודעים שכל אחד ואחת מאיתנו ממלאים את משימת דורנו בתורנו. אני יודע כי נוכל להמשיך ולסמוך גם על משרתנו במילואים, שיוסיפו להתייצב בהישמע הקריאה מתוך הבנת חשיבות המשימה. מסירותם מוכיחה לנו כי לעד יישארו כוח משמעותי מכושרו ומעוצמתו של צה"ל. אני מעביר לגדי, חברי, את המשמרת על צבא חזק, מאומן ומסור, שבשירותיו עומדים מפקדים, חיילים ואזרחים עובדי צה"ל חדורי תחושת שליחות. אני יודע כי תחת פיקודו של גדי, צה"ל ימשיך לעמוד איתן מול האיומים השונים. מפקדי צה"ל וחייליו, בזכותכם תמשיך מדינת ישראל להתפתח ולהתקיים לנצח נצחים. אני סומך עליכם, בטוח ביכולותיכם, ומבקש להגיד לכם תודה.